כשחלומות עיצוב פוגשים מגבלות תקציב, איך מוצאים את האיזון? אני שומעת את השאלה הזאת כמעט בכל פגישה עם הלקוחות, וזה לגמרי טבעי. עיצוב פנים כמו תהליך שמרגיש לפעמים כמו קפיצה למים עמוקים. אז מה הפתרון? קודם כל, אני מאמינה שחשוב לצאת לדרך עם מטרה ברורה ועם איש מקצוע שאתם סומכים עליו. והחלק השני הוא ללמוד איך לנהל תקציב, ופה אני נכנסת לתמונה. לדעתי, עיצוב טוב הוא לא בהכרח העיצוב היקר ביותר. הפתרונות הנכונים מגיעים כשיש תכנון מוקפד שמותאם אליכם ולמסגרת התקציב שלכם. ולכן, אני תמיד מקפידה לשלב בעיצובים שלי בין פריטים פרקטיים ויומיומיים לבין פריטים מרגשים שיתנו לכם תחושת ייחוד בבית. ואתם, האם יש לכם שאלה או חשש שמעכב אתכם מלהתחיל? כתבו לי כאן בתגובות או שלחו לי הודעה בפרטי. אשמח לעזור לכם להפוך את החלום שלכם לבית אמיתי.